מה זה הטריטוריה שלך? זה הבית שלך, זה הגוף שלך, וברגע שאתה מחלל את זה, ברגע שנכנסת כבר לטריטוריה הזאת, היא כבר לא שלך, היא כבר לא שלנו, כן? לא מבחינה פיננסית, ולא מבחינה, ראינו את זה בקורונה, לא מבחינה גופנית. לא הייתה לך אפילו אופציה, אבל רוב האנשים ממש נעצו. אמרו להם שאם הם לא מתחסנים, אין להם עבודה. זאת אומרת, זה גם אונס. איך שאתה לא מסתכל על זה? בכל הרבדים, זה גם, נקרא לזה, הפועלים, גם המעמד הביניים, גם המעמד הגבוה, אפילו שחקנים בטלוויזיה, בתוכניות טלוויזיה, ברשתות, אמרו להם, אתם חייבים להתחסן, אין דבר כזה שלא. רק מי שהיה לו קצת אינטגריטי וקצת טיפה יותר ביצים, ולעמוד מול הזה ולהגיד, אני לא עושה את זה, ואני שומר על הטריטוריה הגופנית שלי, לא עשה את זה. אבל בגדול, מה שראינו כאן, זה את הבסיס, נקרא לזה, ליכולת של בדיוק, כי אם הם הצליחו לחלל את הטריטוריה הבסיסית של בני אדם, שהיא הגוף שלנו, אין לנו סיי מבחינת מה נכנס פנימה, אבל ראינו פה ממש מסע שיווקי פרסומי שפמפמו אותו עם סלב בטענה שיש כאן איזושהי מגפה עולמית שפשוט נעלמה לה ברגע אחד מהעולם. איך יכול להיות דבר כזה?